ברוכים הבאים למבט של שפע, עם הרבנים אמנון דוקוב והלל נגן. קריאה בספר דברים בעקבות ספרם לברכה ולא לקללה. שתהיה לכם האזנה נעימה. שלום לכל המאזינים. שלום הרב הלל. שלום הרב אמנון. ההסכת הזה... ידון בספר דברים ובחברת השפע. הוא קשור לספר שכתבנו, וילל ואני ביחד, שנקרא לברכה ולא לקללה, תורה של חברת השפע. ובאמת, אחד מהשלבים הכי ראשונים בלימוד המשותף שלנו, היה לקרוא את נאומו של משה מהעיניים הללו. הספר דברים, בהרבה מובנים, הוא הספר שעוסק בעולם של ארץ ישראל, היינו, בעולם של שפע. באמת בחוויה שלי, אחד הדברים הכי מרגשים בלימוד תורה זה הניסיון למצוא בתורה הנצחית את הנקודות שהן זוהרות במיוחד בדור שלנו ובתקופה שלנו. התורה היא תורת נצח וכמובן שכל אות ואות בה הוא חשוב בכל דור ובכל שנה, אבל עדיין יש תקופות שבהן חלקים בתורה נוצצים באור רלוונטי יותר ומשמעותי יותר ובהם צריכים להיות עיקר הלימוד שלנו. אני חושב שבאמת בדור של חזרה לארץ ישראל ובדור שבו ברוך השם אנחנו זוכים לשפע גדול הרבה יותר ממה שהיו בדורות הקודמים כחלק מאיזושהי תנועת חזרה גדולה מאוד לארץ ישראל, ספר דברים הופך להיות ספר רלוונטי במיוחד ולכן חשוב מאוד וזאת הזדמנות לקרוא אותו בעיניים שמסתכלות לא רק על פשט הפרשות אלא גם בניסיון לקחת מהם רעיונות שנוגעים בחיים ובשאלות הליבה של החיים שלנו. כן, אז כמו שאמרת, באמת, עגלות הסופר שלנו מלאות, הבחירות שלנו הן סופיות, אחד מהדברים שמאפיינים את השפע, שהכול טוב. ודווקא בגלל זה אנחנו כמעט לא שמים לב אליו. והוא יותר משמעותי ממה שנראה לנו. זאת אומרת, ליבנו נוהה אחר סוגיות קונפליקטואליות, אבל בעצם אחד מהדברים שהתחלנו לחשוב אותם, זה שלפעמים הדברים המובנים מעליהם הם דווקא המורכבים ביותר. ונפקחו עינינו לראות שעל זה בדיוק משה רבנו. נואם בכניסה לארץ ישראל. בעצם בספר דברים הוא מכין את העם על פני מסע שלם לעולם שהכל בו טוב, וטוב יכול להתהפך, הברכה יכולה להתהפך לקללה. וזה באמת uh, מרגש שמשה רבנו, מעניין שמשה רבנו משקיע כל כך הרבה מאמץ בדבר הזה, כי בעצם התורה הייתה אולי צריכה להסתיים בסוף פרשת מטות מסאי. קוראים שם על הנחלות, נחלות בנות צלופחת, ערי המקלט, ויש שם איזושהי סגירה באמת של התורה. ואז משה רבנו עולה לנאום הגדול שלו, חומה שלם, שבו בכיוונים שונים ובהשלמות שונות, בעצם מנחה את בני ישראל, רגע לפני הכניסה לארץ, הוא כבר לא יהיה שם, הוא יודע שהוא לא ייכנס, והוא נותן לבני ישראל הנחיות. איך לעשות את זה נכון, איך להצליח לחיות בארץ ישראל בצורה הכי טובה שאפשר. כן, אם נסתכל על זה קונספטואלית בכל התורה כולה, אז זה שייך באמת לסיפור העומק של התורה, כי בראשית מתחיל מעולם גן עדן. זאת כאילו להיות בעולם מאוד מאוד מבורך, יפה, שופע ומאיר, והתורה מלמדת אותנו שזה יותר מסובך ממה שנראה מאורת ראשון, להיות בטוב בלי שהוא יקרוס. יש בו משהו שאנחנו יכולים להשתעבד אליו, להתפתות אליו. והמציאות מתחילה מאיזשהו גירוש, ומשם יש איזו טרגדיה של אי הצלחה אנושית, לשהות בטוב החומרי, הגשמי, היפה ומאיר העיניים, בלי שהדבר הזה יופיע לאיזשהו תהליך של גלקול והשחתה. ובמובן הזה, מסע לארץ ישראל הוא בלב העניין. המשפטים הראשונים שנאמרים לאברהם אבינו זה לך לך אל הארץ אשר הרקע. כל המסע של התורה הוא לבוא אל הארץ עם התוספת. שכדי להגיע לארץ צריך להיות גרים, וצריך מסע ארוך, וצריך ברית. אבל אם נראה את ספר דברים, הברית כל כולה מכוונת כדי לחיות חיים ארץ ישראלים מבורכים. במובן הזה ספר דברים הוא השיא. כי משה אומר, הנה, כל מה שעשינו עד עכשיו, מסעות האבות, והגרות, ומתן תורה, והמסע הארוך במדבר, כולם מבשילים, היום הזה נהיית לעם, אנחנו מגיעים אל הזמן שאנחנו יכולים להבשיל, לדעת מה זה לחיות טוב, לחיות בברכה ובשפע בארץ ישראל. אני חושב שזה מעניין מה שאתה אומר עליו, שזה השיא, כי באמת... גם בהיסטוריה היהודית וגם מבחינת הנפח בתורה, אז באמת החלק אולי הכי מרכזי זה היהודי הנודד. זה היהודי שעובר את כל הגלויות והאבות שיוצאים למסעות שלהם ולהצהרות שלהם, וגם באמת, כמו שאנחנו מכירים את ההיסטוריה שלנו, גם הרבה אחרי שהתורה נחתמת וניתנת, עם ישראל המשיך ברוב שנותיו לנדוד ולהתפזר בעולם. והמודל הזה של היהודי המיושב שחי בארץ ישראל, שמגיע לברכה, מגיע לנחלה, לזכור שזה... זה בעצם המודל הסופי, לשם אנחנו צריכים להגיע, זה באמת משהו שאנחנו לפעמים קצת מפספסים, גם בקריאה בתורה וגם במציאות היהודית הנוכחית שלנו בהווה. ולכן באמת יש כאן קריאה חדשה לשים לב לדבר הזה, ולהנכיח כן, אותו. כן, זה באמת קשור לאחת הפרשיות שמשה מתחיל לבחור באמת, תיאור הדברים. בואו שנייה ניתן הקדמה קטנה. החלק הראשון של ספר דברים הוא תיאור של ההיסטוריה עד כה, אבל הוא לא תיאור כרונולוגי, אלא תיאור נושאי. בספר, בפרשת דברים, בפרקים של פרשת דברים, מתוארים האירועים שסובבים את המסע לארץ ישראל, חטא המרגלים, הצריך לעקוף את אדום ומואב, המלחמה בסיחון ובאוג, ושניים וחצי השבטים, זה הכל אירועים שסובבים סביב הארץ. ורק בפרשת ואת חנן נגיע להיסטוריה הנושאית השנייה, שהיא עשרת הדיברות, קבלת התורה וכל מה שקשור בזה. החלק הראשון של הסיפור על ארץ ישראל הוא כמובן חטא המרגלים. חטא המרגלים הוא סיפור דרמטי בתוך העניין הזה. חטא המרגלים זה בעצם שאלת החיבור בין דור המדבר לדור ארץ ישראל. ככה מבארים בעולם החסידות, שיש פה בעצם שני יסודות מאוד שונים. דור המדבר קשור להיות בנידודים, היהודי הנצחי והנודד, וכיוון שהוא נצחי ונודד הוא פתוח. אל האינסופיות ואל השמיים, והוא שומר את תורתו. ודור הארץ, היכולת לנחול, להיות ארציים, מלאים בשפע ובאושר. והסיפור הוא שתורה וארץ ישראל התחברו ביחד, וזה סיפור לא פשוט. בסופו של דבר, העובדה ש... דור המדבר לא נחל את הארץ, הראה שבשלמות זה לא הצליח להיעשות. לכן, לפתוח בחטא המרגלים זה כבר להציב לנו את המורכבות, שכמו שתיארת, היא באמת גם נמצאת בסיפור של עם ישראל. באיזשהו mm -hmm. מובן שהתורה נשמרה יותר טוב בחו"ל, כשאנחנו נמצאים עם אלה נטולי אדמה מתחתנו, וכשאנחנו מגיעים אל האדמה, לחבר בינה, בין הארץ לבין השמיים, זה אתגר שאיננו פשוט. באמת, אולי אה, המקרה היחיד, שהוא מקרה הבוחן, כי סבר דברים מדבר על התרחשות עתידית שעוד לא קרתה, על כניסה לארץ ישראל שאף אחד לא ממש יודע מה יקרה שם וצריך לתת הנחיות מראש. אבל המקרה היחיד של איזושהי נחלה שכן קרתה וגם מראה את המורכבויות של הדבר הזה, זה סיפור שפוגש אותנו בפרשה הקודמת וחוזר גם בסוף הפרשה שלנו, וזה הנחלה של שתיים וחצי השבטים בעבר הירדן המזרחי. לכאורה יש כאן אירוע שהוא אירוע נפלא, סוף סוף אה, הנחלה מתחילה. מגיעים השבטים הראשונים וכבר רוצים לנחול ורוצים לקבל את הנחלה שלהם, החזון סוף סוף מתחיל להתממש. שתיים וחצי השבטים אומרים שיש להם מקנה רב והם רוצים את הנחלה שלהם בעבר הירדן. והתגובה של משה רבנו, במקום לשמוח באירוע הזה, היא... כועסת מאוד. כועסת ו... ומאוד מתנגדת. בכוונה ומש... גם הכתוב משאיר אותנו קצת תוהים איפה בדיוק הייתה הבעיה. משה רבנו... כועס מאוד, אולי הפסוקים הכי חריפים בשפה שאי פעם שמשה רבנו מדבר, אולי לא הכי חריפים, אבל בוודאי ברשימה, ברשימה העליונה, הם הפסוקים שהוא מגיב לבקשה הזאת, כי זה מפחיד אותו, זה מטריד אותו מאוד, האפשרות שפתאום שבט אחד, שתיים וחצי שבטים ינחלו לפני כולם. מה מפריע כל כך לדעתך? אני חושב שמשה רבנו מלמד אותנו שיש מורכבות אמיתית בשלב מהנדודים לשלב הנחלה. כי שלב הנדודים זה שלב שיש חזון גדול שמוביל את כולם, יש תקווה, יש חלום, שכולם מלוכדים סביבו, ולכן הלכידות כעם היא מאוד מאוד חזקה. שלב הנחלות בהגדרתו הוא שלב של שבטים, כל שבט מקבל את המקום שלו, וזה פוטנציאל גדול לפירוד. לפירוד. להתפוררות חברתית. להתפוררות חברתית. כמו במושגים של היום שאומרים תנו לנו חזון חדש. עכשיו, אין חזון חדש, קרה משהו ממש טוב, החזון התגשם. אז מה זה חזון חדש? לייצר עוד בעיות התיישבות וביטחון? יש עדיין, אבל אי אפשר לייצר זה, יש משהו במעבר להתיישבות שהוא עצמו האתגר. ומשה מזהה בסיפור של שניים וחצי השבטים את האמירה, אה, וואלה, טוב לנו, אנחנו פה. והוא מיד נזעק, זהו. אתם רואים? מזה בדיוק פחדתי. כאילו אתם, אה, בשנייה שמצאתם מקום טוב להתיישב, יאללה, אוקיי, עזוב, עזוב אותנו, אנחנו התיישבנו, והקריאה הזאת, אחריכם יצאו לנו ואתם תשבו פה, הופכת להיות קריאה מהדהדת. הנה הסיפור הראשון של ההתנחלות, שכל אחד משתקע בתוך ד' עמותה ומאבד את המרחב שמסביב. אז במובן הזה זה מופיע בסוף הפרשה כמין איסוף כזה של... התרחשויות המסע אל הארץ, שמתחיל במרגלים ומסתיים בזה, ואתה אומר שזה איזו פרשייה מאוד מייצגת בהקשר הזה. באמת מעניין שהתשובה של משה רבנו בסופו של דבר, היא לא להגיד להם שהם לא יכולים לקבל את הנחלה שלהם. נחלה בסופו של דבר זה דבר חיובי. אבל ההנחיה שלו היא שבנוסף שבנ... לקבלת הנחלה, הם צריכים ללכת חלוצים ולזכור את המחויבות שלהם לקבוצה הכללית, לזכור את המחויבות שלהם לעם. וזה באמת איזשהו ציר הדין. של uh, רווח והפסד, מצד אחד של איזה נוחות, של באמת קבלת נחלה ראשונה, בחירת הנחלה, והם הראשונים שכבר מתיישבים, יש להם uh, האנשים והילדים בבית, והם יודעים שהכל בסדר. מצד שני, הם האחרונים שיחזרו בנו לשם. בנו גדרות צפון לטפכם, כאילו ככה איזה התיישבות ונינוחות. בנו 250 מטר רבוע, תשימו את הפרגולה, שימו את השולחן ביליארד, אבל, אבל, יש פה איזה שלוש נקודות מאוד uh, מהדהדות. טוב, בואו נסיים רק בכמה מילים על ספר דברים, כי גם מיקמנו קצת, ניסינו למקם את הספר בתוך הסיפור של חמישה חומשי תורה, וגם להתייחס לכמה פרשיות ספציפיות אצלנו. רק נגיד לסיום שכמה מילים על המבנה. ספר דברים, אפשר לחלק כמו תמיד לכל מיני צורות, אבל אחד מהמבנים המקובלים, יש לו איזה שלב של פתיחות, של פרשיות דברים, ואתחנן ועקב, אפשר לעצור שם בכמה מנקודות. זה מנאום פתיחה, שמתי שהוא מתגלגל להיות ה... חלק השני שעוסק הרבה במצוות, קצת בראב ובעיקר בשופטים ובכי תצא, ועוד איזה נאום סיום שמביא אותנו לברכות והקללות ולחלקים האחרונים. כל אחד מהם יש לו תפקיד בתוך הסיפור הגדול הזה של הנה ההכנה של מה זה להיות במרחב השפע הארץ-ישראלי, ועל התפקידים של כל אחד מהחלקים האלה נדבר בעזרת השם בפרשות הבאות. שבת שלום. שבת שלום. תודה שהאזנתם למבט של שפע. ניתן לרכוש את הספר לברכה ולא לקללה באתר ישיבת עתניאל. קישור אליו מופיע בתיאור הפרק. תודה לרב אמנון דוקוב ולרב הלל נגן, שתהיה לכם שבת שלום.